בוקר טוב לכם מהעיר סכנין, אני מקווה שכיסיתם את הברכיים בשמיכה חמה ואתם, יש לכם כוס תה לידכם והכל בסדר ואתם מוכנים למשחק בין בני סכנין לבין ביתר ירושלים, משחק השלמה מן המחזור העשירי העונה. בינתיים עותמן עם הכדור, ברגל שמאל, כדור טוב פנימה וביתר ראשונה לשער מצידה של בני סכנין. איזו הזדמנות, איזו הזדמנות, בביתה של תמיר עדין נעדפת. אסלבנק מקבל את הכדור כעת. בצד שמאל ממתין ריאן. עוזיר את זה טוב, וזה כמעט בפנים. ראינו את חלילה, נכנס עכשיו טוב לנגיחה הזו. הכדור חומק ליד העמוד, וזו הזדמנות מצוינת לסכנין. זהו, זה נגמר ב-0-0, משחק די משמים של ביתה ירושלים ובני סכנין.